בוקר טוב וברוכים הבאים לשיעור. נושא השיעור היום, השימוש בחשמל ביום טוב. הרבה אנשים העלו את השאלה האם מותר לאדם להימנע מהשימוש בחשמל ביום טוב, למרות שההימנעות משימוש בחשמל גורמת למיעוט בעונג יום טוב. ונראה שאכן יש הרבה אנשים שומרי תורה מצוות שמאמינים שמותר להימנע משימוש בחשמל ביום טוב. אם כן, מותר על פי הלכה לאדם להימנע מהשימוש בחשמל, כל עוד שהדבר לא משפיע בצורה שלילית על שמחת החג. ואומנם יש פוסקים שמתנגדים לשימוש בחשמל ביום טוב, ועליהם אותם אנשים מסתמכים. כפי שנראה, בעיקרון הטיעונים שלהם יותר אידיאולוגיים מאשר הלכתיים. העיקרון, הטענה האידיאולוגית היא מובנת ובהחלט ראויה לכבוד, וזהו רצון להגן על אופיו של יום טוב, ולא לגרום ליום טוב שיראה כמו יום חול רגיל. זו כנראה הייתה הסיבה שבאמצע המאה ה-20, בסביבות שנות ה-60 או ה-70, חל שינוי בגישה של הרבה רבנים ספרדים, שלפני כן נהגו להתיר את השימוש בחשמל. עד שנות ה-50 או ה-60 או ה-70, תלוי באיזה מקום, היו מחכמי הספרדים שהתירו שימוש סוחף בחשמל לכל צורך, תאורה, בישול וכדומה, והיו כאלה שהתירו רק להדליק אך לא לכבות. השינוי נוצר בעקבות העלייה בשימוש במכשירי טלוויזיה ובמשחקי וידאו, והיה חשש שאנשים יזדקקו לחשמל כדי לראות טלוויזיה, לצפות בטלוויזיה או לשחק משחקי וידאו, וכך אופיו של החג ייפגם. ואין ספק שיש מקום לחשש הזה, במיוחד בדור, במצב הנוכחי שבו יש התמכרות לסמארטפונס ולטאבלט ולמיניהם, אימייל, כל הדברים האלה קשה מאוד לאדם להתנתק מהם. למרות כל זאת, המציאות העגומה היא כפי שאנחנו רואים ממש עוקר בציבור הדתי, שברגע שמגדירים דבר שלמעשה על פי הלכה הוא מותר כאסור, כמו למשל חשמל, אז אומנם יהיו כאלה שישמעו להלכה וילכו בעקבותיה, אבל יהיו כאלה שיפתחו תגובה הפוכה. ואני מדבר על חשמל דווקא, כי באמת הגישה הטבעית, האינטואיטיבית להבנת החשמל ביום טוב, היא שאין סיבה שיהיה כך איסור, שיהיה בכך איסור. אם הרבנים והפוסקים רוצים להחליט שיהיה אסור להשתמש במכשירים חשמליים כמו מכשירי טלפון חכמים, טאבלטס למיניהם, מחשבים וכו' וכו', כן? הם צריכים להגיד שזוהי המטרה וזה הגדר, אבל לא להגיד שהחשמל בכללות אסור. וכמו כן, גם הרבנים, גם מחנכים, גם מורים צריכים להשקיע בחינוך וביצירת אווירה מתאימה ומלהיבה גם בשבת וגם ביום טוב. למשל, אני יכול לתת כדוגמה את המשפחה שלי, שעל פי הפסק של סבא שלי, חכם שאול פתיה, בעקבות אביו, חכם יהודה פתיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, נהגנו ונהגים אנחנו להשתמש בחשמל ביום טוב, ומעולם לא עלתה על דעתי ולא על דעת אחד מילדיי, להשתמש במחשב בשנות ה-90, או בטלפון חכם בשנות ה-2000, או בטלוויזיה בילדותי. היה ברור לנו שיש גבול, שאנחנו משתמשים בזה במטבח, לבישול, להפעיל בלנדר, תנור, מכונת גלידה, אם יש צורך אפילו אורות, אבל לא מכשירים חשמליים אחרים, כמו מחשבים וטלפונים. ולא היינו צריכים את זה, כי מלבד התפילות ולימוד התורה, שהם חשובים, במשך החג, במשך השבת, היה גם זמן לשחק קצת, לקרוא ספרים, לשיר, ליצור קשר בתוך המשפחה, לאו דווקא בתחום הדתי, אלא בתחום ההירגעות והקשר הטוב בין זה לזה. זה באופן כללי, אבל בואו נדבר לרגע על הדיון ההלכתי. הטענה ההלכתית היחידה שאפשר להעלות כנגד שימוש בחשמל ביום טוב, ושנראה שיש לה בסיס מסוים, היא הטענה של מוליד. וזהו איסור מדרבנן כנגד יצירת עצם חדש או ישות חדשה בשבת. אבל כפי שכבר פסקו הרבה רבנים, הרבה חכמים,
הטיעון הזה לא יכול להיות מיושם על חשמל, מכיוון שאנחנו לא יוצרים שום דבר חדש, זרם החשמל קיים, והפעלת המתג רק מנתבת את האנרגיה לקווים מסוימים. וכפי שנראה בכמה וכמה מפוסקי ספרד וגם מפוסקים אשכנזים. למעשה, כמו שאמרתי לעיל, המנהג הנפוץ בין הספרדים במצרים, במרוקו, בבבל, בסוריה, היה להשתמש בחשמל ביום טוב. זה גם היה מנהג בירושלים במאה ה-20, כמו שאני יודע מניסיון, מילדותי, ומפסקיו של סבי, חכם שאול פתיה, ואבי סבי, חכם יהודה פתיה. החכמים, כפי שציינתי, שאמרו כך, לדוגמה, הרב יוסף משש, באוצר המכתבים, חלק ג' מסימן א' תשעג וא' תתייב. וכך אומר, אנו בני ספרד, נהגנו להתיר הדלקת חשמל ביום טוב, שלא כדעת אחינו האשכנזים, כיוון שאין בדבר זה שום איסור נולד כלל. וכאן בארץ ישראל טוענים שנהגו לאסור. כלומר, כשהוא היה במרוקו לפני שהוא בא לארץ ישראל, בסוף שנות ה-60, כולם נהגו להשתמש בחשמל, אבל בארץ ישראל טענו בפניו שנהגו לאסור. והוא אומר, וזו רק דחייה בעלמה. הטענה הזאת שיש מנהג לאסור, זה רק דחייה בעלמה, אין בה שום ממש. אכן מדינה, על פי הדין, מותר להדליק ולכבות חשמל ביום טוב. והישרים מודים על האמת. כלומר, אדם שהוא ישר והגון מודה שאין בכך שום איסור. ואם יש בזה ספק, הרי שהוא דרבנן, והולכים בדבר זה לכולה. אם אדם מסופק, האם חשמל מותר ביום טוב או לא, הרי שזה ספק מדרבנן, והולכים בו לכולה, וניתן להתיר משום שמחת יום טוב, שהיא מצווה מן התורה. אם אנחנו מנגידים, כמו שאומר הרב משש, מצד אחד הספק לגבי הדלקת החשמל, מצד שני החשש לפגיעה בשמחת יום טוב, במיוחד בחוץ לארץ, כשיש שני ימים טובים, ואנשים שיש להם בבית רק קיריים חשמליים ולא לא קיריים של גז, איך הם יבשלו ויכינו את הכל יומיים מראש? הם יכולים להשתמש באור בחשמל, וכך אומר הרב משש, אין לך שמחה כאור החשמל. והוא הדין שמותר לחבות, לא רק שמותר להדליק, אלא גם לחבות. מדוע? שאם לא נתיר לחבות, הרי שימנעו מלהדליק, ובכך תימנע מהם אותה שמחה. כן? אז כן, הכיבוי כלול בהדלקה, מותר להדליק, מותר לחבות. ושוב, כותב הרב משש, במים חיים, חלק א', סימן צדיק ד', המנהג הפשוט בכל המקומות אשר ידעתים, גם אצל השרידים, שרידים הכוונה מלשון השרידים אשר השם קורא, כלומר החכמים והידענים, להדליק ולחבות בידיים ביום טוב, בלי שום חשש כלל. שוב, להדליק ולחבות בידיים, לא בשינוי, לא ברגל, לא במרפק, לא בלשון, לא בכובע, ביד, בלי שום חשש כלל. מדוע? אם תאסור לו לחבותו, אם מנע מלהדליקו, משום דעית לפסידה טובה, אם ינוחנו דולק, יהיו כאלה שאם תאמר להם, מותר רק להדליק ולא לחבות, לא ירצו להדליק כדי לא לבזבז חשמל, ולא לבד שיבטל משמחת יום טוב, אלא ישב בעוגמת נפש מהעדרו. משום, וזה מהווה זלזול גדול יום טוב, שמגרע אותו משאר לילות. אם תגרום לאדם שלא להדליק חשמל ביום טוב, ישב בעוגמת נפש ויתעצב ביום טוב יותר מימי השבוע. ואף אין להטריחו שיעשה על ידי גוי, ואין צריך לבקש מגוי שיעשה את הדבר הזה. וכך כתב גם רבי דוד הכהן סקאלי, בספרו קריאת חנה דוד, חלק ב' סימן נ"ו, ודע שאור הנזכר לעניין הדלקתו ביום טוב עצמו, אין לאוסרו משום דה מקרה מוציא מוליד. אסור, אין מקום לאסור את זה משום מוליד, שאין זה נקרא מוציא אור. משום דה אחר מקומו ומקורו, הכל הוא עשו יפה. דה כל מה שמצטרך למלאכה זו, כבר הוא עשו. הוא אומר, הכל כבר נמצא במקום, החשמל במקום, המוליכים, המתגים, הכל במקום. כל שאנחנו עושים הוא לנתב את החשמל ממקום למקום. כך כתב גם הרב הראשון לציון, הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל, זצ"ל במשפטי עוזיאל חלק א', סעיף ד', סימן ד', סעיף י"ט, הדבר ברור לכל, שהאור הוא דבר שהגוף כולו נהנה ממנו ויש בו משום שמחת יום טוב, ודינו כאוכל נפש עצמו, שמותר לעשותו ביום טוב. כבר כתבנו שאין בהדלקה זו לא משום מוליד ולא משום נולד,
מילים מפורשות משם מטעם מעת הרב הראשון לציון, הרב בניום, בן ציון מאיר חי עוזיאל, שמותר להדליק ולחבות בידיים חשמל. הוא אומר, נראה לי עניות דעתי להלכה להתיר הבערה וכיבוי החשמל ומכונת הפרימוס ביום טוב. כלומר, זה גם כמו שהוא מתיר להתיר, לחבות ולהדליק את הפרימוס, הוא הדין גם לגבי להבת גז, מותר להדליק ולחבות או מנר או מניצות חשמלי. כך כותב גם הרב רפאל אהרון בן שמעון בספרו מצור דבש אור החיים חלק י' למעלה, לפני למעלה מאה שנה, כבר הרב רפאל אהרון בן שמעון, שם ממוצא מרוקאי ושימש קרב במצרים, כותב, כל התולדה של האור הזה הנמצאת ביד בתוך החוטים אינה נעשית על ידי בעל הבית המדליק. הוא מתייחס לטענה של אלה שטענו שיש בזה משום מוליד. הוא אומר, אותו אדם המדליק את האש לא מוליד כלום את האור או את החשמל, לא מדליק כלום, כי מאין לו ההכנה להוציא האור בנגיעת אצבעו על הכפתור. טענה נפלאה. וכי האדם יכול להוליד חשמל על ידי נגיעה בכפתור? ברור שלא. הזרם נמצא בחוטים ואנו מקשרים ביניהם. הוא אומר, והאורך יותר מזה הוא להג הרבה ויגיעת בשר. אין טעם אפילו להיכנס לדיונים ארוכים, מכיוון שזה להג ויגיעת בשר, בזבוז זמן ותורח. הוא מותר להדליק האלקטריק ביום טוב בלי פקפוק כלל. וגם הרב עבדיה יוסף, למרות שהוא בעצמו לא פוסק בעד הדלקת חשמל, אבל כותב בתור עדות בספרו יביע עומר חלק ב' אור החיים סימן כבב, פשט המנהג פה במצרים גם בין החרדים לדבר השם, להתיר הדלקת החשמל ביום טוב. כפי שפסק הרב הגדול מרד האתרה, רבי אהרון בן שמעון, וכן כתב הרב יעקב משה תולדנו ידידי בשפרו ים הגדול, שכן נהגו מצרים, וכן שמעתי ואומרים לי כי כל הרבנים שקדמוני פה במצרים, עבדי עובדה בנפשיו, להקל בזה בפשיטות. כלומר, הרב עובדיה כותב בפירוש שזה היה מנהג מצרים, ו... כפי שאנחנו יודעים, המנהג, אלה שמחזיקים המנהג בחשיבותו, למה לא יחזיקו גם המנהג הזה, להגיד, זה מנהג אבותינו. וכך כותב גם הרב מסעוד הכהן מג'רבה, בפרחי כהונה, אור החיים, סימן תזיין, לא דמה למי דתנן, אין מוציאים את האש, כהגמרה כותבת שאסור להוציא את האש על ידי הקשת אבני צור זה בזו, אומר, מה שאין כן האלקטריק, אשר האש מצויה בו תמיד, ופעולת המפתח הוא להיות מפריד בין שני החוטים הקבועים בו. כפי שאמרנו, שוב אותה טענה, כך כותב גם הרב שלום משש, הרב הראשי לירושלים, בספרו שם משומגן, חלק ב' סימן סמכי, ההדלקה, היינו מדליקים ולא עלה על הדעת שיש בזה משום נולד. כך כותבים גם חלק מפוסקי האשכנזים, הרב צבי פסח פרנק, בעלון כל תורה, שנת תפרש צדיק דלת, חלקים א', עמודים א' ב', כשמדליקו להאור כמות שהוא מסתבר דוד דינו כמו אוכל נפש גופה, ויש להתירו, וכך כותב הרב יחיאל מיכל אפשטיין, בכתבי ערוך השולחן, חלק שו"ת סימן זין, להדליק אור האלקטרי ביום טוב, נראה לעניות דעתי להתיר, וגם הרב בנימין אריה וייס, אבן יקרה, אור החיים סימן קס"ח, הנה לעניין אותו, ואין ספק בעיניי שההבערה מותרת, וכן כתב הרב אליעזר ולדנברג בספרו ציצל יעזר, חלק א', סימן כף סעיביו, עצם הולדת האור אינו עושה בזה, יש לומר שאין בזה איסור מוליד, וכן אין לסור בכאן משום אינו מן המוכן. הרי שכל פוסקי הספרדים כתבו בפשטות שמותר להדליק ולחבות, וגם פוסקי אשכנזים שחששו כמעט אמרו שמותר להדליק, וכפי שכתב הרב משש, אם איתרת להדליק צריך להתיר גם לחבות, אחרת יימנע משמחה מדיוטו. בכל הפוסקים החשובים יותר לענייננו בנושא זה הם הרב דוד שלוש זכר צדיק לברכה שנפטר השנה, רבה של נתניה, והרב אליעזר ולדנברג. חשיבותם לעומת כל הפוסקים האחרים שכבודם במקום המונח היא שבכל תשובותיהם התעמקו בניתוח מדוקדק של מדע וטכנולוגיה, וטרחו ללמוד את כל ההיבטים המדעיים והעובדתיים של שאלה נתונה לפני שנתנו את המסקנה ואת הפסק ההלכתי. והעובדה ששני מסכימים שמותר להשתמש בחשמל כיום טוב מפריחה מעל לכל ספק את טענותיהם של אלה שאוסרים להשתמש בחשמל ביום טוב. והיא הטענה הבאה, היו כאלה שטענו, כפי שאמרתי, באמצע שנות ה-60, שאין לסמוך על ההיתר של הרבנים הראשונים שפסקו להתיר, מכיוון שהם לא הבינו את טבעו של החשמל וכיצד הוא פועל. ואם כן,
אף אחד לא יכול לטעון כך על הרב שלוש ועל הרב ולדנברג, שהיו עד סוף המאה ה-20, הרב שלוש לתוך המאה ה-21, וטרחו להבין היטב את אופיו של החשמל, במקרה הוא של הרב שלוש, הוא ישב עם דוקטור בן ציון רייך, פיזיקאי, שומר תורה מצוות, ושבער לו את כל מה שידוע לו על פעולת החשמל. והרב שלוש אכן כותב שהחשמל אינו נופל תחת הקטגוריה של אש, מכיוון שאש היא תהליך כימי, חשמל הוא תהליך פיזי, והוא מוסיף ואומר שהחשמל הוא בוודאי לא אש, ומסביר את פעולת החשמל לפי תיאוריית הפיזיקה הקלאסית, אומר שזה לא מתאים לתיאוריית הפיזיקת הקוונטום, ובכל מקרה אומר שאין ספק שמותר להתיר חשמל ביום טוב, להדליק ולחבות. הדיון המלא מופיע בספרו חמדה גנוזה, כערך א', עמודים 67 עד 100, כלומר כמעט 30 עמודים, למעלה מ-30 עמודים של דיון, והוא כותב מסקנה סופית, סוף דבר נראה להתיר הדלקת חשמל ביום טוב, מנורת החשמל ושאר מכשיריו, ומותר לחבותם ביום טוב, מסקנה סופית חותכת וברורה של הרב שלוש זצ"ל. אם כן, השאלה אם להשתמש או לא להשתמש ביום טוב בחשמל היא בעיקרון שאלה אידיאולוגית ולא שאלה הלכתית. לפי הכללים הפשוטים והברורים של ההלכה, השימוש ביום טוב מותר בהחלט. יש כאלו שאוסרים, כפי שציינו, כדי לשמר את רוח היום טוב. וכל אחד יעשה כטוב בעיניו. אלה שלא נהגו להשתמש בחשמל ורוצים עכשיו להתחיל להשתמש בחשמל, מותר להם לעשות כך משני טעמים. א', הפסק כנגד השימוש בחשמל נבע מחוסר הבנה של החשמל, ועכשיו שאני יודעים שאין בזה משום אש או מוליד, מותר להשתמש. שתיים, הפסק שלא להשתמש בחשמל נובע מתוך הרצון לשמר את אופיו של יום טוב, ודבר זה לפחות במישור הפרטי נתון בידי כל אדם ואדם. בבית הכנסת, כמובן, בבית הכנסת ובקהילה, אדם צריך לשמע להוראות רבו או הנהלה או מי שאחראי לבית הכנסת. אבל בביתו הפרטי, כדי לשמר את עונג יום טוב, מותר להשתמש בחשמל. ובסופו של דבר, אפשר לומר שהעונג הגדול של החגים, ולמעשה של כל חווייתנו כיהודים, נובע מהאפשרות לחיות זה עם זה בשלום, ללא מתיחת ביקורות וללא שיפוט הדדי, אלא מתוך הבנה של המקורות וההלכות והנהגות. לכל השומעים יערב, הרוצים להשתמש ישתמשו, הרוצים להשתמש לא להשתמש שלא ישתמשו, והעיקר שנחוג את החג בשמחה ובשלום. תזכו שם רבות.